שלום לכם, גבירותיי ורבותיי, ואנחנו עכשיו בעוד פרק של שרתים שאני אדמין שמה. זה הפרק של שרן כמובן, זה סתם אני משנה את השרת שלי ושל ערן. אוקיי, אנחנו נתחיל את הספאונד. רגע. אוקיי, זה הספאונד שלנו. כן, זה ספאונד. טוב, אנחנו נלך עכשיו לבוא איבנט, כלומר האיבנט אני בין המנפל כשלה. לא, אני לא. אוקיי, זה האנצ'נטמנט, יש את זה אחר צברת, ויש את האנדר צ'סט, ויש את ההתחלה. אוקיי, ואני דבר שופ. שופ זה הדבר שעדיין בבנייה. וזה השופ הוא עדיין בבניות, וזה הכל, זה השרת בכמה שניות, לא יודע. טוב, תודה שצפיתם, תעשו לייק, סאבסקרייב, קומנט, ואפילו תעשו שייר, ביי!